הללויה, הללי נפשי את אדוני, אהללה אדוני בחיי, אזמר הללוהי בעודי, אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו ישוב לאדמתו, ביום ההוא אבדו אשתונותיו, אשרי שאל יעקב בעזרו, סיברו על אדוני אלוהיו, עושה שמיים בארץ, את הים ואת כל אשר בם, השומר אמת לעולם, עושה משפט לעשוקים, נותן לחם לרעבים, אדוני מתיר אסורים, אדוני פוקח עברים, אדוני זוקף כפופים, אדוני אוהב צדיקים, אדוני שומר אתגרים, יתום ואלמנה יעודל, ודרך רשעים יעוות, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון אלו ודור, הלל.